שלום לכם מנדלניסט, פינת הנדלן של כלכליסט, כאן איתי באולפן רונן שטיין, מנהל אגף בנקאות קמעונאית בבנק הפועלים. שלום לך רונן. שלום. רונן, תחום המשכנתאות הוא תחום מאוד חשוב, עד כמה הוא חשוב לכם בבנק הפועלים? מוצר המשכנתא הוא מאוד מאוד חשוב לנו, קודם כל הוא חשוב ללקוחות שלנו, והאסטרטגיה שלנו, משכנתא לוקחים בבית, היא מכוונת אותנו לכך שבהחלטה החשובה כל כך של משק הבית, המשכנתא תתבצע אצלנו, זה רגע אמת מאוד משמעותי. של משק הבית, וחשוב לנו שיועצי המשכנתאות שלנו, שהבנקאי של הלקוח, יהיה שותף באותו רגע האמת, וילווה את הלקוח, גם לבחור את המסלול הנכון, את התמיל הנכון, וכמובן יעשה את העסקה, או יבצע את המשכנתא בסופו של דבר בבנק שלו, בבנק הפועלים. עכשיו, מבחינת הבנק, מה זה אומר? מבחינת הערכות שלכם, הפריסה שלכם? קודם כל אנחנו פרוסים ב-278 סניפים, סניפי בנק הפועלים. היום בכל סניף של בנק הפועלים ניתן לקבל מידע בנושא המשכנתא ואפילו להתקדם כמה צעדים עד לביצוע המשכנתא. יש לנו מעל 117 סניפים שבהם אפשר לבצע גם את המשכנתא, זאת אומרת להתחיל את התהליך וגם לבצע אותו, לסיים אותו. מעבר לכך יש כמובן את הערוצים האחרים, ערוץ האינטרנט ופועלים בטלפון, שגם שם אתה בעצם יכול להתחיל תהליך, למלא את הפרטים שלך, ואם אתה ממלא את אותם פרטים שנדרשים, אפילו לקבל אישור עקרוני לביצוע משכנתא תוך פרק זמן קצר, ואז פשוט לגשת לאחד מהסניפים שאתה מעדיף, אנחנו כמובן מתאמים לך את הפגישה ולבצע את המשכנתא. רונן, לקוחות היום עושים שופינג ובודקים היטב איפה לקחת משכנתא. האם ללקוחות של הבנק עצמו כדאי לקחת אצלכם את המשכנתא שלהם? אז קודם כל, האסטרטגיה שלנו של בנק הפועלים היא שמשכנתא לוקחים בבית. אנחנו עושים הכל ושואפים שהלקוח ימצא גם את המוצר הזה כחלק מהמוצרים שהוא רוכש אצלנו, מעבר לפריסה הרחבה. ולרמה המקצועית של יועצי המשכנתאות שלנו בסניפים, אנחנו גם מעמידים ללקוחות בנק הפועלים הפעילים גם הטבה בחלק מסכום המשכנתא. חלק מהסכום, שהוא כמובן נקבע על פי היקף הפעילות של הלקוח, הוא זכאי לקבל את המשכנתא או את חלקה בריבית מועדפת. אנחנו קוראים למוצר זכאות פועלים, וכל לקוח שפעיל והוא לקוח שלנו, יש לו זכאות, יש לו סכום זכאות שעומד לרשותו. אגב, המידע הזה הוא שקוף לחלוטין, כל לקוח שנכנס או לאתר האינטרנט או לסניף או לפועלים בטלפון, מקבל את האינפורמציה, כמה זכאותו ברגע נתון. תודה רבה רונן שטיין, ותודה לכם שהייתם איתנו בנדלניסט.